הדס גדולה תוירו, אדמוירים וראש הישיבויס ורבוני העיר, הוחלט כי כל ענייני הדת והכשרות בעיר התנהלו על ידי הרבונים הגאונים, בנו ממלא מקוים על פי בקושוסוי, הרב חיים יצחוק אייזיק לנדו שליטה והרב שבח צבי רודנבלט שליטה, בשיתוף פעולה מלא, והאמס והשונויים אהובו. הקרבי במעלה ללוי והמשתקה בשלושי דיבורים ואין התמול די ואינו.